זה כבוד גדול ומאוד מאוד לא מובן מאליו לדבר פה היום, ואני מודה לוועד הקוראים ולכולכם. בימים הנוראים האלה של דה-הומניזציה הולכת וגוברת, של פשעים יומיומיים נגד האנושיות שישראל מבצעת, מהמשטר הצבאי בגדה דרך הריסות בתים בגליל ובנגב ועד זוועות המצור, ההפצצות, הירי בחפים מפשע והרצח בעזה, בימים האלה ובמיוחד ביום הזה אין מקום שהייתי יותר רוצה להיות בו מאשר פה איתכם בסולידריות ובתקווה. אני כאן כנציגה של מועצת השיבה, שזה פורום שהתעצב במסגרת עמותת זוכרות בשנה האחרונה, של יהודים ויהודיות, ישראלים וישראליות, שתומכות בזכות השיבה של הפליטים והעקורים הפנימיים הפלסטינים ופועלות למען מימושה. המועצה פועלת מתוך התפיסה שגירוש תושבי הארץ ב-1948 ומאז הוא שורש הבעיה, ושרק מימוש השיבה יוכל להפסיק את הנכבה המתמשכת, ליצור מרחב שוויוני, צודק ודמוקרטי לכולנו בין הירדן והים. עיקרי העקרונות שניסחה המועצה פורסמו כמסמך חזון, והמסמך הזה מהווה בסיס לבניית תנועה של ישראליות וישראלים שתומכים בזכות השיבה, מכירים באחריות שלנו הישראלים לנכבה ובאחריות שלנו כפעילות להביא את חזון השיבה אל הקהילות שלנו, אל האחים והאחיות שלנו הישראלים. אלה עיקרי המסמך. מוטלת עלינו אחריות לפעול לקידום שיבת הפליטים והעקורים הפנימיים הפלסטינים, לפעול בתוך החברה היהודית כדי להגביר מודעות למשמעות השיבה, נחיצותה, צדקתה והתכנותה. השיבה בעינינו היא הזדמנות לתיקון, לא איום על היהודים החיים בארץ. שיבה היא זכות בלתי מעורערת, ושיבה היא גם תקווה לכל יושבות ויושבי הארץ הזאת. היא הזדמנות לבנות כאן חברה צודקת יותר וטובה יותר לכולנו, כולל תיקון עוולות בתוך החברה היהודית. אנחנו קוראות לארגוני ותנועות זכויות אדם להעלות את זכות השיבה לראש מעייניהם ולפעול לקידומה ולמימושה. נפעל כדי להעלות מודעות לגבי השיבה, לחנך לשוויון, צדק ודמוקרטיה אמיתיים, להילחם בגזענות המתפשטת בחברה שלנו, לאתגר את התפיסות הקיימות הכורחות את הזהות היהודית שלנו בזהות של המדינה ובציונות, ובהכרח למחוק את הפלסטינים כדי להתקיים. את המשוואה הזאת כל בעלת ובעל מצפון חייבות לשבור. אנחנו רואות עתיד שבו פני הארץ השתנו לטובה בעקבות שיבת הפליטים. אנחנו רואות שינוי משטרי שיאפשר כאן חברה דמוקרטית מבוססת שוויון וחופש, חברה רב תרבותית שתיתן ביטוי והכרה למקורות תרבותיים אזרחיים והשתלבות במרחב. ובה תוכל להשתלב גם הזהות היהודית, כאשר היא לא תהיה עוד ציונית וגזענית. אני חברת מועצת השיבה, עם שאר חברות וחברי המועצה, לא רוצות עוד לראות בעצמנו כובשים ואדונים. אנחנו רוצות לחיות כשוות בין שוות, שווים בין שווים במרחב הזה. על כן אנחנו מתחייבות מכאן, מעל אדמת הכפר העקור חובזה, לעשות ככל יכולתנו על מנת להגיע לציבור שלנו, לקרוא להכיר בנכבה הפלסטינית, להכיר באחריות שלנו על גירוש רוב העם הפלסטיני ממולדתו, להכיר בזכות השיבה, לפעול לתיקון העוול ולעשיית הצדק למען חיים של שלום ושותפות אמת לכל תושבות ותושבי הארץ הזאת. תודה רבה, רמדאן כרים.